לפני שנתיים בערך חגגו פה את שביל האופניים הזה מראש העין לתחנת הרכבת ראש העין צפון, אבל כנראה לא לקחו בחשבון שיעבדו עליו שוב, וככה זה נראה. וכספי ציבור שהושקעו ונמחקו. ושהם יגידו שזה חוסר מקצועיות, אבל לדעתי מי שהחליט לעשות את העבודה הזאת הגיע לתפקיד שלו לא בדין. לא יכול להיות שהם לא לקחו בחשבון עבודה מתוכננת. אז או שהם עשו את זה רק ליחסי ציבור, או שהם לא מתאימים סתם ככה. בעיניי זו שחיתות. זה היה אמור להיות שביל, זה היה אמור להיות שביל האופניים, שהיה אמור לשרת את התושבים של השכונות החדשות בראש העין לתחנת הרכבת בראש העין.